אני בא אני בא עם נעליים לבנות לעבודה לא מלכלך את הידיים מתפרנס בעמידה אני נותן להם שירות והם אומרים המון תודה אחי תבוא גם פעם הבאה כשאני בא עם נעליים לבנות לעבודה זה סמל סטטוס אני בא עם נעליים לבנות לעבודה זה סמל סטטוס אני הולך להתפרנס עם קפקפים של אדידס אוהב לראות את התשלום אל החשבון שלי נכנס לא מתעסק עם הממשל מגיש בזמן דוחות של מס צדיק מרגיש כמו דוגס אבל עכשיו אני בא עם נעליים לבנות לעבודה אני בא עם נעליים לבנות לעבודה זה סמל סטטוס עכשיו אני בא עם נעליים לבנות לעבודה זה סמל סטטוס אבא די ברוך הבא בחוץ בשביל הפרנסה ומנהל את העולם מהקורסה הכל זה בגישה, הכל זה בתפיסה זה למה את עושה את מה שאת עושה אני לא את ברוח עושה עליך רוח אוכל את העולם נוגס מעט הפרוח אני בא עם נעליים לבנות לעבודה זה סבי סטטיס סטטיס אני בא עם נעליים לבנות לעבודה זה סבסטס עכשיו אני בא